תדעו לכם, אחים יקרים, אמונת חכמים, תמימות באמונת חכמים. יש אנשים שואלים שאלות. הוא חכה בתור לרב חיים קניאבסקי לקבל ברכה? מה קורה פה? למה כל כך הרבה זמן? לך הביתה, נשמה. לך הביתה, הברכה לא תעבוד עליך בכלל. אם אתה מתחיל לשאול שאלות על הרב, למה הרבה זמן, למה זה לא מסודר, זאת אומרת שאתה חושב שאתה יותר חכם ממנו. יעני, מתי היית רב חיים קניאבסקי, אז היית מסדר את השביל יותר טוב. והם חכים פחות. אם אתה חושב שאתה יותר חכם מרב חיים קניאבסקי, אז לך תבקש ברכה מעצמך, ותברך את עצמך, ותסתדר עם עצמך. מה אתה בא לרב חיים? תחכה 10 שעות אצל רב חיים. אם זה מה שאתה צריך לעשות, של לראות את הרב ולקבל ברכה, אתה תחכה 10 שעות לקבל ברכה. ויכול להיות שזה הכפרת עוונות שלך 10 שעות. מה אתה, מי אנחנו בכלל? מי אנחנו? מה, איפה השכל שלנו? שאנחנו באים עכשיו עושים שאלות על הרב. ויש הרבה רבנים, אתה רואה בשיעור, אני מוסר שיעור. מוסר שיעור. בהלכה, לא משנה, באמונה. באמונה. אני רואה בחורים צעירים, 30, 20, 22, מסתכלים עליי בעיניים, ואני יודע שהם לא מאמינים למה שאני אומר. לא מקבלים. אתה יכול לדבר, יש לך זקן, אתה יכול לדבר. לא מקבלים את מה שאתה אומר. למה לא? הם חושבים שהם יותר חכמים. איבדנו את התמימות הזו. אנחנו, רבותיי היקרים, מול רבנים, לא מבינים, אין לנו שכל. תבוא לרב, שים את היד שלך, תגיד לו, הרב, מה יוצא לך מהפה? אני מוציא עכשיו, אם הוא יגיד לך למכור את הבית, תמכור את הבית. הרב לא יגיד לך למכור את הבית. אבל גם אם אגב יגיד לך למכור את הבית, תמכור את הבית, תיקוד שבריך ומדבר איתך. כמובן שצריך ללכת לתלמיד חכם, לא ללכת למישהו שהתחיל לקטול וקמיעות אתמול. מה זה רב? הגדרה של רב, שתדעו, אחים יקרים. לפני שאתה הולך לרב, תבדוק. הוא עמד את כל השס, הוא עמל בתורה כל ימיו. עמל בתורה זה למד לפחות את השס, רוב השס, רוב חלקי השולחן ערוך. כל חייו מקטט עצמו בעולה של תורה. לא מקטט עצמו בדברים בטיולים. בעולה של תורה, זה האדם שיש לו יראת שמיים וכו'. זה הרב, תלך אליו, תתבטל לפניו לגמרי. אני הגעתי יום אחד לרב מזוז. זה ברוך השם, מתנה שקיבלתי מהשם יתברך. אני ליד הרב מזוז, בטל ומבוטל. בטל ומבוטל. הגעתי לרב מזוז, אמרתי לו, הרב, יש לי כסף לקנות דירת 3 חדרים. אשתי רוצה 4 חדרים, כי זה צפוף 3 חדרים. ואני רוצה 5 חדרים. אני רוצה שיהיה לי חדר לימוד. ככה אמרתי לו. זוכר, עמדתי, הוא הסתכל עליי, אמר לי, יש לך ביטחון באשם? אמרתי לו, ליד הרב יש לי ביטחון. ליד הרב יש לי ביטחון. אמר לי, תקנה 5 חדרים, והשם יהיה בעזריך. זהו. אני אגיד לכם את האמת. כשאני עומד ליד הרב, אני מרגיש כמו זבוב ליד ענק. אין לי שכל. הרב אמר לי ככה, בגלל שהייתה לי אמונה בדברי הרב, דהיינו בדברי הרב שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו יעזור לי, לא שאלתי שאלות. חיפשתי דירת 5 חדרים, סגרתי חוזה על 5 חדרים, כשחסרים לי כמעט 200,000 שקל, כשזה היה הפרש אז בזמנו, בין דירת 3 חדרים ל5 חדרים. אני חותם חוזה, מתחייב בתשלומים, מתחייב בתשלומים. אני אשלם לך פה ופה ופה ופה, על סמך, הרב בירך אותי. לא הייתה לי את האמונה מול בורא עולם. את האמונה התמימה. אני בן שלו. זה אמונה תמימה. אין שאלות. אני בן שלו. כן. אוהב אותי? כן. אני קונה דירה. אף אחד מכם שלא יעשה את זה, אל תלכו לקנות דירות עכשיו. תסגרו חוזים. כי אתה לא תהפך להיות בעל אמונה כזה גדול ביום אחד. זה לוקח שנים. אני 17-18 שנה לומד את זה. אבל כשהרב אמר לי את זה, אמרתי לו, הרב, לידך, אם אתה תוציא את זה מהפה שלך, ויש לי אמונה חזקה, שאתה השליח של הקדוש ברוך הוא. מה זה ויאמינו בהשם ומשה עבדו? הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא לא יכול לדבר איתך. תאמין בשליח שלי. משה רבנו אמר, כאילו הקדוש ברוך הוא אמר. הקדוש ברוך הוא סך הכל מדבר אליך מתוך הרב. אבל מתי הקדוש ברוך הוא ידבר אליך מתוך הפה של הרב? כשאתה תהיה תמים ולא תשאל שאלות. מגיע לי, לא מגיע לי. אחים יקרים, הרבה פעמים אתם מתפללים, אל תשאלו מגיע לי או לא מגיע לי. אתם יודעים למה? כי לא מגיע לנו כלום. כל מה שיש לנו זה מתנת חינם. אז מה אתה שואל אם יגיע לך בכלל?